ערב טוב לכולם. ברשות הרב ממרן שליטה, רב המקום, היו הדברים שנאמר לעילוי נשמתו של הרב יהודה, זכרו לברכה, שהיום זה יום פקודת שנתו. הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת שתקשר אותנו גם אל הימים הנוראים וגם אל המנוח זכרו לברכה. לפני 21 שנה ישבתי שבעה על אמי עליה השלום, ואז יהודי הביא לי חוברת, מעין החוברת הזאת, שכל מיני מדרשי חז"ל שאפשר ללמוד בשבעה. הוא חשב שאם לא יהיה לנו חוברת אז אנחנו נשתעמם. אז הוא הביא חוברת עם כל מיני מדרשים, ואחד המדרשים שהיו שם זה מדרש שמופיע בספר קהלת. בספר קהלת, במילים האחרונות של ספר קהלת: סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. זה הפסוק שמופיע בסוף ספר קהלת. על המדרש הזה, על הפסוק הזה מופיע במדרש המילים הבאות: בשעה שהאדם מסתלק לבית עולמו, שולח הקדוש ברוך הוא שתי מלאכים להלוויה ואומר להם, צאו ושימעו מה בריות אומרים עליו. כאשר היה, ירא שמיים היה, ומיד מיטתו פורחת ועולה באוויר. כך מופיע במדרש. ראיתי את המדרש הזה, קראתי אותו, והדבר היה נראה לי מוזר. מה זה משנה מה בריות אומרים עליו? למה זה משנה? אם יגידו כולם שהיה צדיק נסתר, או שיגידו כולם שהיה רשע גלוי, למה זה בדיוק משנה? כולנו יודעים, משנה באבות אומרת, תסתכל בשלושה דברים, בין אתה בא לידי עבירה, דע מאין באת, לאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון. דין על מה שעשית, וחשבון על מה שיכלת לעשות ולא עשית. מה זה משנה מה בריות אומרים עליו? הזוהר הקדוש כותב בפרשת החרמות, היום זה כבר יותר מובן שיש דבר שקוראים לו דיסק-און-קי. מכניסים אותו מהרגע שבן אדם נולד. מה יש לכם פה? יש פה בית חולים משהו? איפה שנולד, באשקלון, נולד, אחר כך אחרי 100 שנה הולך מן העולם. בתווך הזה מצלמים אותו מההתחלה ועד הסוף, צריך למצוא דין וחשבון. אז מה זה בדיוק משנה מה הבריות אומרים עליו? יגידו צדיק, יגידו רשע. בשמיים פותחים את התיק מההתחלה ועד הסוף, אז מה זה משנה מה אומרים עליו? אדרבה, כתוב בכלל, כתוב בהלכה שלא להרבות בהספדים על הנפטר. בעיקר דברים שלא נכונים, זה על אחת כמה וכמה חושבים שזה עוזר למישהו, זה לא עוזר לאף אחד. זה גורם נזק, זה גורם צער לנשמה. לנשמה, צריך לדעת שמותר להגיד מה שיש ולא יותר מזה. וגם מזה, אם מפחיתים, אז זה פוגעים בכבוד המת, אבל לא להגזים. להגזים בפגיעה בכבוד המת. אז מה זה בדיוק משנה מה בריות אומרים עליו? כשר היה, לא כשר היה, למה זה בדיוק משנה? טוב, היות והוא הביא חוברת, רציתי לראות את המדרש עצמו. אז ביקשתי מהבן שלי שהביא לי את המדרש. הוא הביא מהבית המדרש, חיפשתי מישהו במדרש שמעיר על זה, אף אחד לא מדבר על זה. אין שום אחד שמעיר מה מונח בזה, מה הדבר שכתוב, שבאים להלוויה ושומעים מה בריות אומרים עליו. אין שום מילים סביב לעניין הזה. הדבר היחידי שהמפרשים שם מעירים, מה פירוש דבר כשר היה וירא שמיים היה. זה הדבר היחידי שיש, אבל מעבר לזה, שום דבר לא. אמרתי לבן שלי, תעשה לי טובה, תצלם לי את המאמר הזה, וכל מי שיבוא פה, נשאל אותו שאלה, בבקשה שיסביר מה הפשט בזה. באים אנשים, במקום לדבר על שטויות, מה היה לה, למה היא מתה, איך היא מתה, מתי היא מתה, קיבלה טטנוס, לא קיבלה טטנוס, קיבלה דלקת ריאות, לא. במקום לדבר על כל מיני שטויות והבלים, אז בואו לפחות נדבר לעניין. עוד שנעשה פתרון, מה כתוב כאן במדרש הזה. אז כל אחד שנכנס, נתתי לו צילום, אמרתי לו, אולי כבודו יסביר לי מה הכוונה פה, מה זה משנה, מה בריות אומרים עליו. טוב, זה בכה וזה בכה, תשובה נורמלית לא מה שמעתי מאף אחד. אף אחד לא ידע להגות לי תשובה, אבל לפחות מהצד דברי תורה, כולם דיברו על זה, מה הפשט בזה. היה יהודי אחד, קראו לו רבי שלום מאיר ברב מרדכי, הוא כבר נפטר לבית עולמו. הוא אמר לי איזשהו רעיון,
והרעיון הזה מצא חן בעיניי, ואני רוצה לפתח אותו. ובעזרת השם, כשנפתח אותו נבין כמה וכמה דברים בעזרת השם בעבודתו כאן בעולם הזה, ונראה כאן דבר מעניין. ישנה גמרא שנמצאת במסכת ברכות. את הגמרא הזאת שמעתי פעם ראשונה בחיי מהרב שך, זכר צדיק לברכה. הגעתי לישיבה, ובחודש אלול הרב שך נתן דרשה, ושם הוא הקריא שורה אחת מספר שנקרא אורחות חיים להרוש. והוא הקריא את המילים הבאות: ויבהלוך רעיונותיך ומיתתך בדמעה תמסה, מידי זוכרך חרדת רבן יוחנן בן זכאי. יבהלוך רעיונותיך, הרעיונות שלך יתבהלו, ומיתתך בדמעה תמסה, את המיטה שלך תמלא בדמעות, מידי זוכרך חרדת רבן יוחנן בן זכאי. זה כותב הראש, שהיה לפני 800 שנה. הוא מדבר על החרדה של רבי יוחנן בן זכאי, שרבי יוחנן בן זכאי חי לפני 2000 שנה. על מה הוא מתכוון? על גמרא במסכת ברכות. אומרת הגמרא, כשחלה רבי יוחנן בן זכאי, רבי יוחנן בן זכאי חלה, והגיע לפני מותו, באו 5 תלמידים לבקר אותו. 5 התלמידים שבאו לבקר אותו מופיעים במשנה במסכת אבות. 5 תלמידים היו לרבי יוחנן בן זכאי, קראו להם רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי אלעזר בן ארוך, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל, רבי יהושע בן חנניה, הוא היה מונה שפחם, רבי אליעזר בן הורקנוס, בורסות שאינו מאבד טיפה, רבי יהושע בן חנניה אשרי הולדתו, רבי יוסי הכהן חסיד, רבי יהושע בן חנניה אשרי, כל אחד הוא נתן לו את השבח שלו. נכנסו לבקר אותו, ברגע שהוא ראה אותם פרץ בבכי. אמרו לו, נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש החזק, מפני מה אתה בוכה? מה קרה? מה אתה בוכה? אמר להם, אילו לפני מלך בשר ודם היו מוליכים אותי, שהיום כאן ומחר בקבר, שאם אוסרני אין איסורו איסור עולם, ואם ייתן אין מיתתו מיתת עולם, ואני יכול לפייסו בדברים ולשחדו בממון, אף על פי כן הייתי בוכה. הייתי נכנס לפני מלך בשר ודם, גם זה מפחיד, ברגע אחד הוא יכול להוריד את הראש, מפחיד. הייתי בוכה, עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שאם אוסרני איסורו איסור עולם, ומיתתני מיתתו מיתת עולם, ואיני יכול לפייסו בדברים ולא לשחדו בממון, ולא אבכה. כך אמר. ולא עוד, אלא שיש לפניי 2 דרכים, אחת של גן עדן ואחת של גיהנום, ואיני יודע באיפה מוליכים אותי. רבי יוחנן בן זכאי נשיא ישראל. מובן הגמרא הזאת. תשאל כל יהודי שומר תורה מצוות, תגיד, אחרי 120 איפה אתה הולך? יש לך שאלה לגן עדן? מי נראה לך הולך? יש לו רשימה של מועמדים לגיהנום. הוא ודאי לא נמצא שם. רבי יוחנן בן זכאי לא יודע איפה מוליכים אותו. איך אתה יכול להבין דבר כזה? זה מה שנאמר על רבי יוחנן בן זכאי. בכל אופן, הראש כותב באורחות חיים להרוש, ויבהלוך רעיונותיך ומיתתך בדמעה תמסה, מידי זוכרך חרדת רבן יוחנן בן זכאי. תמלא את המיטה שלך בדמעות. כשאתה נזכר בחרדה של רבי יוחנן בן זכאי, זה כותב הראש מלפני 800 שנה. אמר הרב שך, מה נאמר אנחנו? הוא דיבר לפני ראש השנה, ואמר מה אמר אנחנו? אם הראש כותב שהוא ממלא את המיטה בדמעות, וזה רבותינו הראשונים כמלאכים, מה נאמר אנחנו? ככה שאל הרב שך, אותנו בחורים צעירים. טוב, אני רוצה לשאול שאלה. רבי יוחנן בן זכאי פחד מהמוות שלו? הוא פחד שהוא הולך למות? אם הוא פחד שהוא הולך למות, אז למה הוא לא בכה לפני שהתלמידים שלו באו? לפני שהתלמידים שלו באו הוא לא בכה. כשהתלמידים שלו נכנסו, אז הוא בכה. אמרו לו, רבנו, מה אתה בוכה? עמוד הימיני, פטיש החזק, מה אתה בוכה? זה סימן שעד שהוא לא הגיע, הם לא בכו. מתי הם התחילו לבכות? כשהוא הגיע. מה קרה? כאלה תלמידים לא מביאים בכי. יש לך כאלה תלמידים, אתה נותן חיוך, ברוך השם זכית להעמיד כאלה תלמידים, זה מעלה חיוך. עד שהם לא הופיעו שם, הוא לא בכה. סימן שזה שהם הופיעו שם, זה הביא לו את הבכי. והשאלה למה? מה מונח כאן שבא לו בכי? זאת השאלה המתבקשת בעניין הזה. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול בעזרת השם, קשורה לגמרא
שהגמרא הזאת נמצאת במסכת חגיגה. הגמרא במסכת חגיגה אומרת הגמרא, שרב שמואל בר שילת פגש את אליהו הנביא, ושאל אותו, מהיכא קאתי מר, מאיפה כבודו בא עכשיו? אמר לו, הייתי בשמיים ואני ירדתי. אמר לו, מה נשמע שם? מה הקדוש ברוך הוא עשה כשהלכת? אמר, הקדוש ברוך הוא חזר על הממרות של כל החכמים, ואחד מהם הוא לא ציטט. הלשון שלהם, מפומי דכולו רבונון כאומר, ומפומי דרב מאיר לא כאומר. אמר ממרות בשם כל החכמים, בשם רבי מאיר הוא לא אמר. ככה אמר אליהו הנביא. שאל אותו רב שמואל בר שילת, הוא אומר, ועמי? למה? למה הקדוש ברוך הוא לא מצטט ממרות בשמו? אמר לו, משום דקגומר תוירו מאחר. היות והוא למד תורה מאלישע בן אבויה, ואלישע בן אבויה, כידוע לכולם, ירד מן הדרך, והיות ואלישע בן אבויה ירד מן הדרך, הוא המשיך ללמוד אצלו, אז הקדוש ברוך הוא לא מצטט ממרות בשמו. כך הוא אמר לו. שאל אותו רב שמואל בר שילת, הוא אומר, לא הבנתי, מה אתה רוצה ממנו? רבי מאיר רימון מטה, תוכו אכל, קליפתו זרק. מצא את הרימון, אכל את הגרעינים, זרק את הקליפה. אז מה אתה רוצה ממנו? הוציא מאלישע בן אבויה מה שיכול להוציא, ואת הפסולת הוא זרק. למה אתה לא מצטט ממרות בשמו? אומר לו אליהו הנביא, אשתא, הרגע שאתה אמרת את זה, אני שומע את הקדוש ברוך הוא אומר. מאיר בני אומר, בשעה שאדם מסתער שכינה מה אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. עכשיו אני שומע אותו אומר, זה המילים שהוא אומר, בשעה שאדם מסתער שכינה מה אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. עד כאן הדברים שמופיעים. ישנו ספר שנקרא מי השילוח. מי השילוח זה ספר של האדמו"ר מאיזביצה. בספר שלו הוא שואל שאלה, למה צריך את רב שמואל בר שילת, שרב שמואל בר שילת יגיד לך שהוא מצא רימון, אכל את הגרעינים וזרק את הקליפה. ועד שרב שמואל בר שילת לא אמר את זה, הקדוש ברוך הוא לא ציטט ממרות בשמו. למה? הקדוש ברוך הוא לא יודע שהוא מצא רימון, אכל את הגרעינים וזרק את הקליפה? הוא לא יודע את זה. העדכון מגיע מפה, רב שמואל בר שילת תתקן אותו שהוא מצא רימון, אכל את הגרעינים וזרק את הקליפה, הקדוש ברוך הוא לא יודע את העניין הזה. כך שואל הרב מאיזביצה, בספר שלו מי השילוח. אני רוצה לעצור לרגע, ברשותכם, ולהיכנס לנושא אחר לגמרי. למה? כי אנחנו נמצאים בערב ראש השנה. בעזרת השם, בעוד 20 יום אנחנו נהיה בראש השנה, יום י' בחודש אלול, ב-20 יום אנחנו נהיה בראש השנה. בראש השנה יש מנהג, כידוע לכולם, לאכול סימנים. סימנים, המקור שלו בגמרא, אומרת הגמרא, היות וסימן המילתא, אומרת הגמרא, לכן ראוי לאכול רוביה, סילקה וקרתי ברישתה. כך אומרת הגמרא. זה הגמרא. יש מקום אחד שכתוב בגמרא שלא אוכלים אלא למחזה, רק לראות. אז מי שלא יכול לאכול, אז ודאי יוצא בזה רק מסתכל ואומר ירצון וכו' וכו'. לא חייבים לאכול. למה? יש אנשים שיש להם בעיות בסוכר ובעיות בזה והמעיים שלהם לא קולטים, כל מיני דברים, אז זה לא טרגדיה. יש אנשים חושבים שהם לא אכלו גזר, הלך עליהם השנה. בסדר גמור, הכרתי הרבה אנשים שלא אכלו גזר והקדוש ברוך הוא גזר עליהם שנה טובה. אז צריך לדעת שזה הנהגה טובה, מנהגים טובים, סימנים, אבל זה מה שיש. מי שלא יכול לאכול, יכול גם לראות. טוב, נפלא. אני רוצה רק לעמוד על נקודה נפלאה. אולי אני אביא משהו מעצמי ברשותכם. אני גדלתי בבית שהוריי היו מצ'כוסלובקיה. בצ'כוסלובקיה לא היה לא רוביה ולא סולקה ולא קרתי. הם לא ידעו מה זה בכלל. שום דבר לא. בבית הוריי אכלו תמר, רימון, תפוח בדבש וראש של דג. זהו. לא רוביה ולא סילקה ולא קרתי ולא שום דבר לא. לא סום ולא אננס ולא בננה ולא שום דבר, מה שהיום בדור שלנו אוכלים כל דבר שזז. לא היה, זה מה שהיה על השולחן. היה רימון, תמר, גזר, תפוח בדבש וראש של דג. זה היה הסימנים שהיה על השולחן. כך גדלתי עד גיל 13 וחצי. בגיל 13 וחצי הלכתי לישיבה, הייתי שם בראש השנה, אני רואה שעל השולחן, היינו 6 בחורים בשולחן, ועל כל שולחן יש קערה, יש שם כל מיני מוצרים, שועיתם כאלה וכאלה, מין כל מיני.
ואני מסתכל על זה, והם מסתכלים עליי, ואני מסתכל על זה, והם מסתכלים עליי. לא אמרתי כלום, חשבתי, אני יודע. ואז אני שואל את זה שיושב לידי, לא לשכוח. ראש השנה זה בדיוק 30 יום אחרי שהגעת לישיבה. אני שואל את זה שיושב לידי, אומר, מה זה הדברים האלה? אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת, מה זה? זה רוביה, וזה סילקה, וזה קרטי, וזה... מה זה? מה זה? אני אומר לו. מה זה? הוא אומר, זה רוביה, וזה סילקה, וזה קרטי, וזה... אמרתי לו, ומה עושים עם זה? ומה זאת אומרת, מה עושים עם זה? אומרים, יהי רצון. אמרתי, מה? זה אומרים, יהי רצון? ואז הוא שואל אותי, תגיד, אתה גר צדק? ככה הוא שואל אותי, אתה גר צדק אתה? אמרתי לו, לא, אני לא גר צדק, אני לא מכיר את זה. אני גר צדק, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, אנחנו אומרים בליל הסדר. אבל לא בקטע הזה, אמרתי לו, אני לא מכיר את זה, לא יודע מה זה בכלל. טוב. ואז הוא הסביר לי, כי אתה... נו, פעם ראשונה שאני רואה את זה על השולחן, יהי רצון, אמרתי, ויחילו ורחימו. ככה, ברוך השם, עברו עליי שנותיי בישיבה, 3 שנים ישיבה קטנה, 5 שנים ישיבה גדולה, וברוך השם, כל שנה היה לנו רוביה, סילקה וקרטי. נו, הגיע הזמן, התחתנתי ברוך השם, הקמתי את ביתי עם אישה שגם היא מצ'כוסלובקיה, ההורים שלה מצ'כוסלובקיה. וגם שם לא היה שום דבר. רימון, תמרים, גזר, וככה המשכנו ברוך השם, עד ברוך השם שהגענו לגיל 42, אז התחלנו לחתן ילדים. ברוך השם. ביתי התחתנה, קיבלנו חתן, ברוך השם, סייעתא דשמיא. מגיעים ליל הסדר, ליל ראש השנה, יש על השולחן תפוח וגזר ורימונים, זה ראש של דג. אני רואה החתן החדש יושב ליד השולחן, אני רואה אותו מדבר עם הבת שלי. מתלחששים ככה. אז היא אומרת לו, אין. קיצר, אני רואה שיש איזה דרמה, מתרחשת מאחורי העניין. שואלת לה, מה קרה? לא אומרת, אצלהם בבית נוהגים לאכול רוביה וסילקה וקרטי ואומר, אין פה על השולחן, וזה, אומרת, אוי, לא חשבתי על זה שיכול להיות חתן שאוכל את זה. אמרתי, אין שום בעיה, בקומה שנייה, מתחתנו, קומה אחת, יש שכנים, הם אוכלים כל הסימנים מליל ראש השנה עד ליל שמחת תורה, הם כל הזמן אוכלים. נלך אליהם, ניקח מהם כל מה שצריך, דפקתי בדלת, אמרתי, אם אפשר יכולים איזה רוביה אחד, סילקה, קרטי, החתן שלי מפחד שהלך עליו, אם לא יהיה לו סימנים, אז אם אתם יכולים, בסדר גמור, נתנו לנו בשמחה, ואכלו, והיה אווירה טובה, ברוך השם, השתדר על הצד הטוב ביותר. נו, ברוך השם. נו, לשנה אחרת, כבר חיתנתי עוד בת. ברוך השם, שעה טובה ומוצלחת. חיתנתי עוד בת, הגיע חתן חדש. כבר קניתי רוביה וסילקה וקרטי, לא נכנסתי אותם למלכודת. קניתי, יש חנויות, מוכרים את כל המארז ביחד, למי שלא רוצה לעבוד, קניתי קערת לראש שנה, הכל בתוכו, כל הסימנים, הכל בסדר. על כל דבר כתוב מה זה, ומה איזה ירתון אומרים על זה, והכל בסדר. נו, אצלנו צמים בלילה, וזה הכל. בבוקר אני חוזר מהתפילה, ב-12, נותנים ידיים, אני רואה שהחתן השני מדבר עם החתן הראשון. מה קרה? אני אומר, לא, הם נוהגים גם לאכול בבוקר. בבקשה, תיגש למקרר, תאכל סימנים, מה מפריע לי מה? אמרת, אתה נהנה מזה, תאכל, למה לא? טוב, זהו, ככה, ברוך השם, היה סימנים, הכל טוב. אחרי שנה הגיע עוד חתן. ברוך השם. טוב, החתן החדש, הוא כבר אוכל ב4 ימים. זאת אומרת, מה? גם ביום הראשון, גם ביום השני, גם ערב, גם בוקר. בן פורת יוסף. אז כבר קניתי רוביה שיהיה בכמויות, זה כבר מה שנקרא, זה כבר ליל הסדר, בן פורת יוסף. חגיגה. לא, מה אני אגיד לכם? אין לי יותר בנות. זהו נגמר הסיפור. אז ברוך השם כבר אני יודע מה זה רוביה, וכולם יודעים רוביה, והיום כבר יש רוביה וסילקה וקרטי ותמרי, הכל יש על השולחן, על הצד הטוב ביותר. מה אני רוצה לומר לכם? ראיתי שיש רוביה. מה אומרים על רוביה? שירבו זכויותינו, נכון? מה אומרים על הרימון? שירבו זכויותינו, כרימון. נכון או לא? כשראיתי את הרוביה וראיתי רימון וראיתי אומרים אותו דבר, שירבו זכויותינו. אז למה צריך להגיד פעמיים שירבו זכויותינו? אז שאלתי את החתנים שלי, אתם שאתם אוכלים רוביה ויותרים ירבו זכויותינו על רוביה, למה צריך להגיד ירבו זכויותינו גם על רימון? אז החתן אחד אמר לי, אבא, אם אוכלים אל תשאל למה. אם לא אוכלים תשאל למה. אוכלים, תזרום אחי, הכל טוב. מה אתה שואל שאלות למה? הכל טוב. אמרת לו, שמע, זה
זה מנהגים, זה לא דבר, זה לא בא מהשרוול. אין לנו בעם ישראל, אין מנהג שאין לו שורש. צריך רק למצוא את השורש, אין דבר כזה. אין מושג כזה, מנהג בעם ישראל סתם. אין מושג סתם. טוב, הוא אומר, אני לא יודע. אמרתי, אז תביא תשובה. אומר, בסדר. לא הביא תשובה. הלכתי לאחד מומחה לענייני מנהגים, והוא אמר לי דבר מעניין, הוא אמר שבספר שנקרא פרדס יוסף על ראש השנה, הוא שואל את השאלה הזאת. פרדס יוסף על ראש השנה. בשם מצאתי תשובה, ואני רוצה להביא לכם את התשובה כשהיא קשורה למה שאמרנו עכשיו. ידוע לכולם שישנה מחלוקת בגמרא. מחלוקת בגמרא בין רבי יהודה לרב מאיר. כתוב בנים אתם להשם אלוקיכם, אנחנו נחשבים בנים להשם אלוקינו. יש מחלוקת בין רבי יהודה לרב מאיר, האם אנחנו בנים רק אם אנחנו הולכים בדרכי אבות, או שמא אם אנחנו לא הולכים בדרכי אבות אנחנו לא קוראים בנים. מחלוקת. נו. רבי יהודה אומר, גם אם אנחנו לא הולכים בדרכי אבות קוראים בנים, רבי מאיר אומר, גם אם אנחנו לא הולכים בדרכי אבות קוראים בנים, רבי יהודה אומר, רק אם אנחנו הולכים בדרכי אבות קוראים בנים. ככה מחלוקת ביניהם. הכלל הוא שבכל מקום שיש מחלוקת רבי יהודה ורב מאיר, הלכה כמי? רבי יהודה. זאת ההלכה. נו, אז רבי מאיר אומר שגם אם בן אדם לא הולך בדרכי אבות, רחמנא ליצלן הוא עדיין לא שומר תורה ומצוות, אבא שלו שמר תורה ומצוות, הוא נקרא בן. רבי יהודה אומר לא, רק אם הוא הולך בדרך אבות. רבי מאיר אומר לא, כתוב בין כך ובין כך קוראים בנים, שנאמר בנים משחיתים. יפה מאוד. אבל במחלוקת הזאת ההלכה תמיד כמו רבי יהודה, לא כמו רבי מאיר. אז רק אם אדם הולך בדרך אבות, נקרא בנים. נו רבותיי, מגיע ראש השנה. כל עבודת ראש השנה סובב מסביב לציר אחד. מה הציר? אם כבנים, אם כעבדים, אם כבנים. זה ההנהגה שלנו. אם כעבדים איננו לך תלויות. כל האפשרות שלנו לצחות בדין זה רק כבנים. כל מושג התשובה מגיע רק בתואר בנים. מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אבא שמחל על כבודו, כבודו מחול. אז איך אתה יכול לומר דבר כזה, שאתה אומר, אתה לא בן של הקדוש ברוך הוא, אתה בא לבקש מחילה? אין דבר כזה מחילה אצל אומות העולם. מחילה יכולה לבוא רק אם אתה בן של אבא. אם אתה בן, אתה יכול לבקש מחילה. לכן אנחנו פותחים את כל בקשת הסליחות, אבינו מלכנו, קודם כל אתה אבא. בתור אבא אני יכול לבקש ממך מחילה. אז אבא יכול לבקש מחילה. אז אם רבי מאיר אומר לנו שבין כך ובין כך קוראים בנים בכל מצב, אז כל יהודי יכול לבקש. לשיטת רבי יהודה, רק מי שהולך בדרכי אבות הוא יכול לבוא לבקש. וההלכה נפסקה, מחלוקת רב מאיר ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה. מה אתה עושה? בא הרשב"א בתשובה, בשתי תשובות, ואומר לא. בדבר הזה נפסקה ההלכה כמו רבי מאיר. זאת ההלכה. בכל מצב אנחנו קוראים בנים. מאיפה? כי גם רבי עקיבא פסק ככה. איפה רבי עקיבא פסק ככה? במשנה באבות, חביבים ישראל, אומרים חז"ל, שנקראו בנים למקום, חיבה יתרה נוטעת להם שניתן להם כלי חמדה. אז אם רבי עקיבא אמר שחביבים ישראל שנקראו בנים למקום, והוא לא הבדיל בין עושים רצונו של מקום ללא עושים רצונו של מקום, אז אם גם רבי עקיבא פסק ככה, אז רבי עקיבא ורבי מאיר הלכה כרבי מאיר. יפה מאוד, כך פוסק הרשב"א. הוא מביא כמה ראיות לדבר הזה, לא ניכנס כרגע לסוגיה, הרשב"א בתשובה. אז הלכה כרבי מאיר. רבותיי, אם הלכה כרבי מאיר, אז יכולים להיות רגועים, שכל אחד שבא ומבקש מאבא מחילה, ולא משנה אם הוא הולך בדרכי אבות, או שהוא רק עכשיו מתחיל בדרכי אבות, הוא זוכה למחילה, זה מה שכתוב כאן. אבל מה השאלה שלנו? אבל הקדוש ברוך הוא לא מצטט ממרות בשם רבי מאיר. למה? כי רבי מאיר למד תורה מאלישע בן אבויה. אז גם אם אתה אומר שההלכה כרבי מאיר זה רק אם הקדוש ברוך הוא מצטט ממרות בשמו, אבל אם הקדוש ברוך הוא לא מצטט ממרות בשמו, אז מה עושים? אז ההלכה היא לא כמו רבי מאיר, גם אם הרשב"א אומר שההלכה כמו רבי מאיר, ההלכה היא לא כמו רבי מאיר. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא לא מצטט ממרות בשמו. למה הוא לא מצטט ממרות בשמו? כי הוא למד תורה מאלישע בן אבויה. אם הוא למד אלישע בן אבויה, אז הוא לא יכול לצאת ממרות בשמו. נו, אז מה אנחנו עושים? בא הרב שמואל בר שילת ואמר, מה אתה רוצה ממנו? הוא מצא רימון, אכל את הגרעינים, זרק את הקליפה. באותו רגע שהוא אמר את זה, מה נאמר לו? אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני מצטט ממרות בשמו. יוצא שמה? שכל מה שמצטטים ממרות בשם רבי מאיר בזכות מה? בגלל שרב שמואל בר שילת אמר, הרימון מצא תוכו אכל, קליפתו זרק. אז מעבר לרוביה,
שאנחנו אוכלים, שירבו זכויותינו, אנחנו מבקשים עוד זכויות. בזכות מה? ירבו זכויותינו כרימון, כי רק בזכות הרימון שממנו מוצאים את הגרעינים, זכינו למה? להיקרא בנים למקום. אתה רוצה להיות בנים למקום בראש השנה, איך תהיה? אם אתה בשיטה של רבי מאיר. אם אתה שומר תורה ומצוות, מספיק לך שיטה של רבי יהודה. אבל אם אתה לא שומר תורה ומצוות, אתה צריך את השיטה של רבי מאיר. ורבי מאיר אומר, הקדוש ברוך הוא מצטט בשמו, רק אחרי שאמר רימון מצא, תוכו אכל כיפתו זרק. לכן אנחנו אוכלים רימון, מזכירים לקדוש ברוך הוא, מה? ירבו זכויותינו כרימון. למה? תזכור את הרימון של רב שמואל בר שילת, ותדון גם את אלה שלא נחשבים בנים כבנים, כשיטת רבי מאיר. טוב, הכנסנו את זה רק על הדרך, שיהיה לנו לפני ראש שנה. רבותיי, בא הרבי מיזביצה ושואל שאלה. אומר, תגיד, מה מונח כאן? למה הקדוש ברוך הוא צריך את רב שמואל בר שילת להגיד לו, רימון מצא תוכו אחר כיפתו זרק? זה נראה דבר מיותר. הוא אומר תשובה. נראה את התשובה שלו בסייעתא דשמיא. אבל קודם כל נלך עוד שאלה. ישנו מדרש שנמצא על פרשה שנקרא אותה בעוד שבועיים, בעזרת השם פרשת האזינו. הצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר. פסוק שמופיע פרשת האזינו, שבת נקרא אותו בעזרת השם שבת תשובה, כי יש לנו שבוע אחרי זה, השבת בעזרת השם פרשת כי תבוא, שבוע הבא יש לנו פרשת ניצבים וילך. מה נאמר שם? הצור תמים פועלו, אומר המדרש, בשעה שאדם מסתלק לבית עולמו, אומרים לו, כך עשית ביום פלוני בשעה פלונית. לא, כך עשית ביום פלוני בשעה פלונית. הוא אומר, לא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא. אומרים לו, היה ונברא, ותחתום שעשית. תחתום שעשית. אין לו ברירה. הוא חותם, אתה יכול לברוח? אתה לא יכול לברוח, אתה חותם, אין לך אפשרות אחרת, אתה חותם. ואז מראים לו את הסרט, ואומרים לו, בבקשה, עכשיו תראה. אמרת, לא היה ולא נברא, עכשיו בוא תראה. מראים לו את הסרט, והוא מסתכל, אומר, אתם צודקים. אתם צודקים. יפה דנתוני, יפה חייבתוני. כך מופיע שם. שנאמר, הצור תמים פועלו, ככל דרכיו משפט. אין אמונה ואין עוול צדיק וישר. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. נבוא לאחר 120 שנה, והקדוש ברוך הוא ייתן לכולם אריכות ימים ושנים, בבריאות איתנה, לא תצטרכו לרופאים ולא שום טיפולים לו, עד 120 שנים בראש צלול. רבותיי, בא אחרי 120 שנה, אומרים לו ככה, ביום ג' כ"ג אב שנת תשע"ה, בשעה 5 אחרי צהריים דיברת על לשון הרע. אתה יכול להגיד לא היה ולא נברא? יש פה מישהו שיכול להגיד לא היה ולא נברא? אתה יכול להגיד לא זוכר. אתה לא יכול להגיד לא היה ולא נברא. אתה לא יכול להגיד, אתה יכול להגיד לא זוכר. לא זוכר. אם אתם אומרים, כנראה שאתם יודעים מה אתם אומרים. אני אזכור מה היה בשנת תשע"ה, אתה מדבר איתי לפני 11 שנה. ואם אתה מדבר על אדם שהוא בן 100, הוא יכול לזכור, לא זוכר. יש עבירות שאתה לא שולל אותם, נכון? יכול להיות. בהיות תאריך זה וזה, אמרת מילה שהיא לא אמת. יכול להיות, אם אתה לא, מה שנקרא דובר אמס בלבובוי, אז יכול להיות שאתה נופל באמירת היא אמת. או מה שנקרא בשפה שלנו, שקר לבן קוראים לזה, אני יודע מה, עיגולי פינות. כך קוראים לזה. אתה יכול להגיד שלא? לא, אני לא יכול להגיד. מעטים, אנשים שיכולים להגיד שהפה שלהם לא דיבר לשון הרע, והפה שלהם לא אמר שקר. קראתי על האדמו"ר מוויז'ניץ, שבא אליו מישהו לבקש ממנו ברכה, הילד שלו נולד עם מום בלב. והרופאים אמרו שאין סיכוי. עושים לו ניתוח, אבל אין סיכוי שהוא יחלים. ככה, הוא בא לרבה, בכה, הילד נולד אחרי הרבה שנים, הוא בא לרבה, לאמרי חיים מוויז'ניץ, הוא בא אליו. הוא אמר לו, רבה, נולד לי בן, יש מום בלב. הרופאים אומרים שאין אפשרות לצאת מזה, מזה מתים. הולכים לעשות לניתוח שבוע הבא, אבל לא. אז הרב חייך אמר לו, הוא יהיה בריא, ויגדל, בעזרת השם יהיה ברית, ואני אהיה סנדק. ככה אמר לו, אני אהיה סנדק של הילד. הוא הסתכל על הרב, והרב מסתכל עליו. הוא אומר לו, רב, פרופסור ינקלביץ' אומר אין סיכוי, פרופסור דוידוביץ' אומר אין סיכוי. אז גם רב אומר אין סיכוי, אז מה אתה? לא הבנתי. זאת אומרת, ככה הוא... אמר לו הרב, אתה רואה את הזקן הזה? הזקן הזה מעולם לא אמר שקר. אם אני אמרתי לך הוא יגדל ויהיה בריא, הוא יהיה בריא. אדם שמסוגל להגיד כבר שהזקן הזה לא אמר מעולם שקר? נו, יכול להגיד את הדבר הזה. לא, נפלא.
והבריא הילד, והיה סדק, לקח כמה חודשים עד שהוא השתקם מהניתוח, אבל היה ברוך השם, בסדר. יש עבירות שאתה יודע, שאתה יכול להיות שנכשלת במהלך השנים. אתה בתאריך זה וזה, דיברת עם תפילין בין אשרי ובא לציון. אתה יכול להגיד שלא? תקווה שלא. להגיד 100% שלא? לא יכול להגיד לך. לא יכול להגיד. יש עבירות שאתה יודע שלא עשית אותן. אם יבוא אליך תגיד לו, תשמע, בתאריך זה וזה חרשת בשור וחמור יחדיו. סליחה רבותיי, אני בחיים שלי לא חרשתי בשור וחמור יחדיו, לא בשור בנפרד ולא עם חמור ביחד, לא חרשתי לא בשור ולא בחמור ולא היה לי מה לחרוש. שום דבר, הלכתי לראות פרות בחפץ חיים, אבל לא מעבר לזה. אני חרשתי, לא היה שום דבר. בתאריך זה וזה זרעת כליים. אומר, אני לא זרעתי כליים. אין שום סיכוי, לא זרעתי ולא עשיתי ולא כליים, סתם תפרתם, תבדקו שוב את התעודת זהות, בבקשה, תראו, אני לא באתי כזה. יש עבירות שאתה יודע שלא עשית, נכון? אם יגידו לך ביום פלוני, בשעה פלונית אכלת חזיר, אומר, אני לא אכלתי חזיר. אלא אם כן, מכרו לי, תחת הכשר מסוים, מכרו לי בשר לא כשר. אני לא נכנסתי לחנות של מזרע ולא קניתי חזיר, לא היה דבר כזה. יש עבירות שאתה יכול לתת את תקיעת כף היד שלך, לומר, לא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא, ולא חסר עבירות כאלה. המון עבירות שאנחנו יודעים, לא עבר תחת ידינו. לא עבר. יש עבירות שאנחנו יודעים מה עבר לכל ידינו. מה אני יכול לעשות? אם הגמרא אומרת, רובם בגזל, ומיעוטם באריות, והכל באבק לשון הרע. כך אומרת הגמרא, בבבא קס"א. הגמרא אומרת את זה, לא אני אומר את זה. רובם בגזל. כך הגמרא אומרת, רובם בגזל. זה גזל שינה, זה פתאום אם אתה עומד באמצע הכביש ומאחוריך עומד מונית, ואתה מדבר עם מישהו, יעקב, מה נשמע? הכל טוב, תתן את המספר של דוד, ואתה מתקשר יפה מאוד, מאחוריך יש מונית, כן? יושב בתוך המונית יושב מישהו, ומה קורה? המונית דופק, אתה צריך את הטלפון של ינקלביץ', זה גזל, גזלת ממנו פעימה, לא יודע כמה זה פעימה היום, 2 שקל? אז כל פעימה, דפקת אותו, ואם זה 4 פעימות, אז זה 4 שקל, איך תחזיר אותו? לך תדע מי זה המונית ומי ישב בתוכו, ויכול להיות הרבה מוניות כאלה. אתה בא לחנות גרעינים, יש אנשים קונים 100 גרם גרעינים שחורים ואוכלים 400 גרם קשיו כדי לזכות את הבעל הבית. מישהו יתיר לך לעשות את הדבר הזה? מה אתה נוגע בזה בכלל? מה אתה נוגע בזה בכלל? הוא אומר, תן את כזה טעים, הוא אומר, אפשר עוד אחד? ואז הוא עושה לו גם בורא פרי עץ, גם בורא פרי אדמה, גם מזונות, הוא עושה לו, שנקרא סעודת המנים מבורת יוסף. מה אתה נוגע בזה בכלל? זה שלך בכלל? מה מונח כאן בכל העניין הזה? ועוד מלא מצוות, רובם בגזל. אתה נכנס לאוטובוס, כן, והילד שלך מעל גיל 5 צריך לשלם עליו. ואתה נכנס, והילד אומר, אתה בן 5? הוא אומר, לא, אני בן 4.5. הוא אומר, מה אתה אומר? אתה נראה בן 8.25. הוא אומר, אמא אמרה לי, עד שאני לא יורד מהאוטובוס, אני 4.5. אחר כך אני 8.25. זה גזל כל הדברים האלה. אז בשביל זה חזרים לחזור לעולם הזה, משל כמה גרושים שגנבת פה. מי צריך את זה? רבותיי, רובם בגזל, מיעוטם באריות, והכל באבק לשון הרע. כך אומרת הגמרא. אז יש עבירות שחז"ל מעידים לנו שאנחנו לא יכולים לזה. לא יכולים, השם ירחם. אבל יש עבירות שאתה יכול להגיד בפורש, אני לא שייך לעניין הזה. לא שייך. בסדר? אומרים לו, תשמע, תחתום שעשית. ואני אומר, לא עשיתי. תחתום שעשית. אתה חותם, מרים לך את הסרט. ואתה אומר, יפה. שקראתי את המדרש הזה פעם ראשונה, ומעין זה בגמרא במסכת תענית דף י"א, מעין זה, התפלאתי מדבר מעניין מאוד. יש ספר שנקרא חובת הלבבות. בחובת הלבבות הוא כותב, שאדם שמדבר לשון הרע על מישהו, כל העבירות של אותו בן אדם עוברים אליו, וכל המצוות שלך עוברים אליו. עושים החלפה. העבירות של פלוני עוברים אליך, והמצוות שלך עוברים אליו, אז שאתה עושה תשובה. אתה עושה תשובה, זה חוזר בחזרה. אמרתי לעצמי, הנה, יש ראיה לבעל חובת הלבבות. אף אחד אין לו ראיה, לא מביא ראיה. כולם מצטטים את חובת הלבבות, כולם מצטטים אותו, אבל אף אחד לא מביא לו ראיה. אין, הוא מקור, אבל תביא מקור, תביא משהו מחז"ל, אין מקור. חשבתי, הנה מקור. מה המקור? הנה. אדם אומר, כך עשית ביום פלוני בשעה פלונית, הוא אומר, אני לא עשיתי, אבל אולי דיברתי על חקלאי, והחקלאי הזה חרש בשור וחמור יחדיו, החקלאי הזה, מה עשה? הוא זרע כלאיים, אז עכשיו זה עבר אליי, כי דיברתי עליו לשון הרע. אז אני לא יודע מי זה, אבל הוא אומר, כך עשית, איך עשית? כי עבר העבירות שלו, עברו אליך. איזה רעיון, אמרתי, הנה, יש לי ראיה לחובת הלבבות, רצתי מהר לאחד שהוא מומחה ללשון הרע, מדבר לי על אחות לשון הרע, לא מומחה ללשון הרע, מומחה ללשון הרע נמצא בידיעות אחרונות, אני מדבר על מישהו
מי שדבר זה הלכות, אמרתי לו, תשמע, מצאתי ראייה לחוי וסלבובס. הוא אומר לי, תירגע, החפץ חיים ילדה מזה ולא הביא את הראייה הזאת, סימן שזה לא זה. אם היה זה, אז הוא היה מביא ראייה, הם מכירים את המדרש הזה, זה לא מדרש הנעלם, נמצא אצלנו, יפה מאוד. אז מה מונח כאן? זה לא ראייה. טוב, אז מה זה? אז בואו נראה. מה כתוב כאן? דבר נפלא ביותר, ראיתי בספר שנקרא כל חוצב, אני לא יודע אם אתם מכירים את הספר הזה, ספר כל חוצב זה ספר שיצא לזכרו ולעילוי נשמתו של הרב שלום שבדרון. שלום שבדרון היה מגיד מפורסם לפני 50, 60, 70 שנה, היה מגיד מפורסם בירושלים, אני לא יודע על כמה הוא נפטר, לפני 30 שנה בערך הוא נפטר, הבעיה שלו הייתה בבני ברק. רב שלום שבדרון הייתה לו דרשה קבועה בערב שבת בבית כנסת שנקרא זיכרון משה בירושלים. כולם היו באים לשמוע אותו. היה בית כנסת מפוצץ, ישב ודבר, כל שבת, היה מאות אנשים, שמעו אותו בחורף מ8 עד 11 בלילה, 3 שעות, הוא דיבר בקולי קולות, זה היה המופע החיזוק השבועי שהיה בירושלים. טוב, בספר כל חוצב מופיע סיפור. סיפור. הסיפור מופיע כך, אני אומר אותו פחות או יותר. במחנה יהודה יש חנויות, יש שוק שנקרא מחנה יהודה בירושלים. יש שם חנויות. בסוף השוק יש כמה חנויות של ספרים. ספרים. בדרך כלל, אם אתה רוצה שכולם יבואו למקום מסוים, אתה עושה שם אותו חנות כמה. יש בתל אביב, יש חנות נקראת נווה שאנן, בירושלים, 30 חנויות נעליים. יש מקום אחד, נחלת בנימין, 50 חנויות בדים. פעם היה איזה רחוב בן יהודה, היה שם מלא חנויות של טפטים, זיכרונם לברכה. היה, בכל מקום אתה עושה 20 חנויות, כל אחד שבא לשם יוצא עם נעליים. לא מוויקטור, יוצא מדוד, לא מדוד, חזקאל. כל אחד יש לו ברוך השם, קונים נעליים. זה בא לקנות בדים, אתה הולך ברחוב, אתה מוצא איזה בד. לא פה, אתה תמיד אתה נכנס, זהו. אתה יודע, אתה נוסע לשם, אתה חוזר עם בדים. טוב. בסוף השוק היה כמה ספרים, 3-4 ספרים, וכל מי שהיה בא לשוק היה כבר מתגלח, כבוד שבת, יום שישי, מסדר את עצמו. אני מדבר לכם, בזמנים ההם עוד לא היה מכונת גילוח. זה לא כמו היום, יש מכונת גילוח. פעם היו מתגלחים במשעי, אם אתם זוכרים, עוד יש פה אנשים מהתקופה, אתם זוכרים, מהצבא, עוד יפה מאוד, משעי, לא היה מכונה, רק היה תספורת, מכונת תספורת, היה ריח טוב, נכון? מעלה עשן כלשהו. בקיצור, היה שם מלא חנויות, וכולם הלכו שם, כולם הלכו להשתפר שם. הם היו, רב שלום שבדרון, ביחד עם רב עזרא ברזל, היו הולכים כל יום שישי לשוק, נגיד ששבת הוא ב5, ב4 הם היו מגיעים עם זמבורה, ועושים צפירה, וככה אנשים אומרים, רבותיי, שבת, עוד 45 דקות שבת, ואנשים היו סוגרים את החנויות, מי שרוצה אז זורק את הירקות ככה במשטח, הכניס את זה, סגר, וזהו, סגרו את החנויות. בסוף היה שם ספרים, אמרו, רבותיי, לסגור שבת, רבותיי, שבת הגיע, לסגור את החנות. וכך היה. בשוק הזה של הספרים היה ספר אחד, בולגרי. הוא לא ידע שום דבר מדת. בולגרי, חוץ מזה שיש גבינה בולגרית, לא ידע משום דבר. לא מה זה כיפור, לא מה זה שבת, שום דבר לא ידע. כלום, מה שנקרא, השם ירחם. אבל נולד ככה, הוא נולד בבולגריה, ההורים שלו גם לא ידעו כלום. זה מה שנקרא, הוא כבר דור שני, לא יודעים כלום. יש כזה מדבר. זה לא רחמנא ליצלן אנשים שיודעים, פשוט מנותקים, זה שנקרא תינוק שנשבע. הם באו אליו, אמרו לו, הלו, מה קורה איתך? אמר, רבותיי, עד שאחרון תושבי ירושלים לא מסופר למשעי, לא נכנסת שבת. הוא הפוסק הלכה בירושלים, שאמר שעד שכולם לא מסודרים, השבת לא נכנסת. לא משנה שזה שעתיים אחרי כניסת שבת, מי שלא מסודר לא יכול להיכנס לשבת. אז השבת נכנסת עד שאחרון תושבי ירושלים מסופר. לא עזר שום דבר. אומר שלוש פעמים, דיברנו פעמיים, 3, 4. שום דבר לא עזר. כלום לא. טוב, ראו לא עזר. יום אחד אומר רב שלום שבדרון, הגענו לשוק, והחנות סגורה. אין אפילו תכף ושוב, יש כאלה לפעמים סגור, תכף ושוב. אין תכף, סגור. יש פתק, סגור. סליחה חברים, איפה דוד? דוד, אל תשאל, השבוע יום שלישי, היה באמצע תספורת, פתאום היה לו כאבים בחזה, ועבר התקף, לקחו אותו, ליד זה מחנה יהודה, היה שם ביקור שערי צדק, אז היה ליד זה לא רחוק, לקחו אותו שערי צדק. טוב, לקחו אותו שערי צדק, שכב שם בית חולים, בלי הכרה, ועבר שבוע, שבועיים, 3, כל פעם, מה איתו דוד? לא מדבר, בלי הכרה, מורדם, מונשם.
עברו כמה שבועות, זה לא כמו היום, היום יש צנתורים, פומפה, נכנסים, פותחים, פעם לא היה, לפני 80 שנה, בקושי ידעו איפה הלב נמצא בכלל. קיצור, אז זה מה שהיה. עבר זמן, ואיפה הוא? אומר דוד, ברוך השם, מתעורר, הצליחו להעיר אותו, ברוך השם, מרגיש יותר טוב, ברוך השם, אבל הוא מחובר עם זונדה, יש לו פה חור בזה, כאן עולה, וזהו, חי, נושם, פותח את העיניים, מדבר עם העיניים, כי הוא לא יכול לדבר בגלל הכאן עולה, וגם יש לו באף אוכל, אז הוא ככה לאט לאט, עובר עוד כמה שבועות, ומה איתו? ברוך השם, השבוע הורידו אותו מהמיטה, הוציאו לו את הזונדה, והוא כבר אוכל עם הזה, ויוציאו לו עוד מעט את הקנולה, ויסגרו לו את החור, וברוך השם הולך בקו הנכון. אומר רב שולם, אומר לבית הברזל, אולי נעלה אליו, נבקר אותו. אומר, אני כהן, ובוא נעלה שנו ביחד, נברך אותו ברכת כהנים, אולי אפשר לפעול אצלו משהו. טוב, עלו אליו למחלקה, כשהוא רואה אותם, אמרו, הגיעו נציגים של מלאך המוות. זהו. מה אתם רוצים? מה? לא רוצים שום דבר, לא רוצים כלום, באנו לבקר אותך, אבאלה. שמענו, עברת את קטקט, לא היית זה, עכשיו באנו לבקר אותך, שלום, זה הכל. שאל לך כתיבה, את חתימה טובה, שנה טובה, תהיה בריא, בריאות איתנה, חוץ מהמשנה, זה הלך. טוב, לא מישהו כלום, הוא לא אמר כלום, תודה רבה שבאתם, עוד יותר תודה רבה שאתם הולכים, והכל נחמד. עבר שבועיים נוספים, שואלים איפה הוא? אומר, ברוך השם, מדברים על שיקום, שיקום אולי, יפה מאוד. אז בואו נעלה אליו לפני שהולך לשיקום, נוסע לכפר המכבייה, אז בואו נעשה לו פה ביופי, נבקר אותו. מה עוד פעם באתם? מה עכשיו? מה אתם רוצים עכשיו? שום דבר, מה לבקר אותך? ברכת כהנים, והכל בסדר גמור, הולכים הביתה. לא, אתה רואה שאתם רוצים משהו. אנחנו רוצים משהו? מה אנחנו? שום דבר לא, מה אנחנו רוצים? תעשה מה שתהיה בריא, תחזור לעבודה, תהיה בריא. לא, אתם רוצים משהו, לא רוצים כלום. אבל אם אתה לוחץ, אז נגיד לך מה אנחנו רוצים. לא באנו בשביל לרצות, אבל שאתה רוצה שנרצה משהו, אז אנחנו רוצים, בסדר. מה אתם רוצים? רוצים דבר אחד. חצי שעה לפני שבת תסגור. זה הכל, לא רוצים חשוב. השבת היא מקור הברכה. זה מביא פרנסה. תסגור, אתה לא שומר תורה מצוות, אז מה? אל תבזה אותה בפרייציה. בבית תעשה מה שאתה רוצה, אבל לא ברחוב. סגור חצי שעה, כולם סוגרים. לא, אבל עד שלא מגולחים כל אנשי ירושלים, ילמדו שאתה סוגר, כולם יהיו מגולחים בזמן. יקומו ותיקים, 5:15 בבוקר. טוב, בסדר, אני מקבל על עצמי. זהו, ברוך השם, כל השוק, חצי שעה לפני שבת, השוק סגור. גם דוד הספר נכנע, ברוך השם. כפייה חרדית, יופי. נכנע הבחור. הכל בסדר. אומר רב שולם שבדרון, חלפה שנה וחצי. ברוך השם, הבחור סגר ראשון, היינו מגיעים לשם, החנות שלו סגורה מזמן. או שהיינו בא, הוא כבר תהייתה את השערות, אבל היה סגור החנות. יום אחרי שנה וחצי, אנחנו באים, החנות פתוחה, יום שישי, כולם סגורים פה. דוד! מה אומר עליך? מה, הלב בסדר? מה? עברת השתלה? לא אומר, רבותיי, אתם אל תבואו לפה יותר. אל תבואו לפה יותר, לא רוצה לשמוע ממך. מה קרה, דוד? מה, הכל טוב? מה קרה? אומר, עזבו אותי בחייך. מה קרה, דוד? ספר. חצי שעה לפני שבת, הוא מספר להם. השבוע יום שלישי, ההזכרה של אבא שלי. כך הוא אומר להם. אנחנו לא דתיים, אני לא מתפלל, אני לא מכיר את הטקסט. אתם מתפללים, יודעים את הטקסט בעל פה, אני לא מכיר את הטקסט. אני רוצה אותו ככה, כמו ילד קטן, ככה אני אומר. אני לא מכיר את הטקסט. קורבנות, אני אומר אותם חצי שעה ו18 שעה וחצי. אני לא הולך אצלי מהר, אני לא מכיר את זה, ואני אומר לאט לאט, מילה מילה, ואני גם לא הוגה את זה נכון. אני חוזר הרבה מילים. לקח לי הרבה זמן. הלכתי בצהריים אין הרבה אנשים שמסתפרים. אז הלכתי בצהריים, 12:30 מנחה. הלכתי לשם בכנסת אחד, בבני ברק, זיכרון מוישה. זיכרון מוישה זה בכנסת שנקרא מניינים אחד אחרי השני. יש לכם פה קריית גת, אני לא יודע מה יש לכם פה. יש כזה מידה, בטח היום כבר יש לכם את זה. לא, בבני ברק יש איצקוביץ' כזה. איצקוביץ', אתה יכול למצוא אנשים שמחברים תמיד של שחר עם תמיד של בן 40. אתה יכול למצוא באחד בצהריים, אחד שלא נתן לשכבי בינה להבחין בין יום ולילה. עד אחד בצהריים הוא לא מבחין בין יום ולילה. באחד הוא מתחיל להבחין. יש כל מיני תופעות מעניינות מאוד. אתה יכול למצוא גם 7 בערב מישהו עם תפילין שנשאר עוד מאתמול שם. כל מיני תופעות. טוב, זה התופעות של עם ישראל, מי קמך ישראל גוי אחד בארץ. בקיצור, אז הוא אומר, הלכתי שם זיכרון מוישה, יש מלא חדרים, ואחד נכנס אחרי השני, מניין מתחיל, גומר, סוגרים את הדלת, מיד מכניס, יש גבאי, מכניס 12 אנשים, סוגר את הדלת, קדימה, ממלאים פה עכשיו, זה ככה הולך כזה, טוב, נכנסתי שם, עוד לפני הזמן של מלכה, פתחתי קורבנות, פתח אליהו, קורבנות, מילה במילה, זהו, לא מיירתי, אז המניינים קודם מילאו, ואני בדיוק הגעתי, אמרתי אשרש וביתך, בדיוק נכנסו, סגרו את הדלת, יש מניין, אמרו קדיש, ואני נעמד 18. נעמד תפילת 18. נכנסים 2 אנשים לבית כנסת, כך הוא מספר לי.
נכנסים שתי אנשים עם זקן, נדבר איתכם לפני 80 שנה. המסחר בדולר, אז היה דבר שמי שתפסו אותו סוחר בדולרים, זה היה שוק שחור, היה אסור לסחור בדולרים. אז איפה עשו את המסחר הזה? עשו את זה בדירות מסתור, בכל מיני כאלה מקומות. אחד המקומות שאנשים רצו לעשות את זה, בתי כנסת. נכנס לבית הכנסת שני אנשים, אחד קנה דולרים, ההוא קנה ממנו לירות, וככה החליפו ידיים, רק מה, ספרו את הדולרים וספר את הלירות, הסופרים, שאתה סופר, אתה עושה רעש. ככה ספר. והוא מסכן עומד שם בסוף, עושה ששש, הוא מסתובב אליהם, עושה ששש. אז הם עושים לו ככה עם היד, אומרים לו, לא, מסתובב, יאללה, סע, אל תבלבל את המוח. קיצר, הוא ראה שזה לא עוזר, הוא מנסה פעם אחר פעם, לא עוזר. אז הוא ראה להם שלט, פה אין את זה, אצל ספרדים אין כאלה שלטים, אסור לדבר בשעת התפילה, כי בין כל לא מדברים. נכון? אז זה קשה, יש לכם פה שלט כזה? בכנסת ספרדי שלט כזה? היה פה פעם בכנסת אשכנזי? לא. בקיצור, אז מה שיש לנו, אין שלט לאשכנזים, יש שלט כזה, מה כתוב שם, את השלט הזה, יפה מאוד. אז הוא מראה להם, בבקשה תראו, הנה יש פה שלט, בבקשה תראו. אמרו לו, לא, אל תפריע, לך תתפלל, תפסיק לתן לנו לספור. הוא אומר, עזבתי את המקום, אני לא יכול להתפלל ככה. עזבתי את המקום, ואומר, חכה. יבואו הרבנים ביום שישי, יגידו לי, כתוב שזכור את יום השבת, אני אעשה להם, כמו שעשו לי, הם עשו, הביתה. זהו, אתם שמעתם? שלא תעיזו לבוא לפה. אני מזמין ניידת פעם הבאה. שהבן אדם תפס עצבים בגובה 7 להבות. נו, מה עושים עכשיו? אומרים לו, שמע, אתה מדבר בגלל שני פרחחים, אתה הולך לזה, חילוק גדול, מה אתה משווה אחד? זה שבת? רבותיי, שמעתי שבת, אני לא רוצה שתיכנסו לפה יותר. זהו, נגמר הסיפור. אומר רב שולם שבדרון, עולה בן אדם למעלה, לבית דין של מעלה, אומרים לו, כך עשית ביום פלוני בשעה פלונית, מה עשית? פתחת מספרה בשבת, וסיפרת אנשים בשבת. אני פתחתי מספרה בשבת? אני סיפרתי אנשים בשבת? לא הבנתי. אני בחיים שלי לא יודע להסתפר בכלל. אני לספר? אני סיפרתי אנשים בשבת? מאיפה הבאתם את זה? לא, בבקשה, אתה רוצה לראות? תחתום שעשית. הוא אומר, מה יש לי לחתום? לא עשיתי. תחתום שעשית. מראים לו את הסרט, אומר רב שולם שבדרון. מראים לו את הסרט, ואז מה הוא רואה? הוא רואה שהוא נכנס לבית הכנסת עם חבילה דולרים, והוא נכנס ביחד איתו, והוא סופר דולרים. הוא אומר, לא הבנתי מה אתם אומרים. אמרתם לי שאני סופר בשבת? סופר שערות או סופר כסף? מה אתם אומרים? אמרתם שאני מספר את שבת, אני לא מספר בשבת. מה אתם רוצים ממני? מה שאתם מראים לי פה, שספרתי דולרים. הוא אומר, כן. עכשיו אתה רואה את היהודי הזה? אמר לכם שאתם מפריעים לו. מה עשיתם לו? אמרנו לו שיסתובב. הוא הראה לכם את השלט, מה עשיתם לו? עשיתם לו ככה. אומר, נכון. הבן אדם הזה סגר את החנות בשבת. בצועה מרב שולם שבדרון ורב ברזל, שכנעו אותו לסגור בשבת. בגלל שאתם דיברתם, בגלל שאתם ספרתם, הוא פתח את החנות בשבת והתחיל לספר אנשים בשבת. מי אשם בזה? אתם אשמים בזה. אתם אשמים. זאת אומרת, אדם עושה מעשה, הוא לא יודע מה התוצאה שיוצאת מזה. לא יודע מה התוצאה מזה. אז מה הוא עשה? הוא בסך הכל מה עשה? הוא בסך הכל מה? אמר להם, ספרו דולרים, ומה התוצאה שיצאה מזה? חילול שבת. מי יודע כמה שבתות, מי יודע כמה שנים, מי יודע, הכל נזקף לחובתו. זה פירוש הדבר, שאדם בא לבית עולמו, ואומרים לו, כך עשית, ביום פלוני, בשעה פלונית, אומר, לא יודע, לא עשיתי דבר כזה. אומר לו, בוא תראה. מראים לו מה הוא עשה, ומזה אתה לומד. מה פירוש דבר? עצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט. מה אני רוצה להוציא מכאן? אמר לי האברך, הרב שלום מאיר, בן מרדכי הכהן, זיכרונו לברכה. אמר לי, תשמע, כל העבירות שאדם עובר בעולם הזה, מגיע לעולם הבא, כמובן, אם עשה תשובה, נמחק. אבל כל מה שהוא לא עשה תשובה, או שמה שהוא עשה במהלך השנה, והוא לא הספיק לעשות תשובה, כי הוא הסתלק באמצע השנה, עומד בפמליה של מעלה, באים ודנים אותו. מה עשית, איך עשית, למה עשית, מה עשית. הכל, הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו ודן. ומה? יש תוצאות. התוצאות הן מה? הבן אדם עשה כך, כך. אומרים לבן אדם, שמע, התפילין שלך פסולות. התפילין שלי פסולות? אני הלכתי למכון משמרת תם, הלכתי למקום שיש הכשר,
אמרו לי הסופר, סופר ירא שמיים, שילמתי 7,000 שקל על התפילין, אם יש בעיה בתפילין, בעיה שלי, קניתי עם חותמת של רב, חותמת של בן משמרת סתם, אני לא הלכתי לקנות את זה סתם אצל מישהו שאני לא מכיר אותו, ב-500 שקל, קניתי את הכי מהודר שהיה לו בחנות, אתה בא אליי בתלונות? אז אי אפשר לבוא אליך בתלונות, קנית המקום הכי טוב, הכי כשר, זה הכל בסדר. אומרת הגמרא במסכת יומא דף פ"ו, ישנה עבירה אחת בלבד, שנמדדת בעיניים של בני אדם ולא בפמליה של מעלה. איזה עבירה? אומרת הגמרא, עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוחלים לו מיד. עבר אדם על לא תעשה תשובה תולה ויום הכיפורים מכפר. עבר אדם על 4 מיתות בדין, תשובה תולה, יום הכיפורים תולה ואיסורים מכפרים. עבר אדם על חילול השם, אומרת הגמרא, לא עוזר, לא תשובה, ולא יום הכיפורים, ולא איסורים, עד יום המוות. יום המוות זה היום שבו מתכפר עוון של חילול השם אחרי תשובה, ויום הכיפורים ואיסורים, עד יום המוות. הגמרא מביאה ראיה. שואלת הגמרא, מה זה חילול השם? יחידה מחילול השם. מביאה הגמרא כמה דוגמאות. אחד אמר, אם רואים אותי, שאני לא לומד. אחד נכנס אליי הביתה, ורואים אותי יושב רגל על רגל ככה. וואלה, הייתי אצל הרב הזה, סתם בטלן, סתם, לא עושה כלום. חשבתי הרבנים כל היום לומדים, ראיתי אותו סתם, יושב בסוטול. אז מה תגיד? כואב לה הראש, אז תשים פה שלט, אני הלא פתלגים. הוא לא יודע מה יש לך, לכן מה? תשב עם גמרא פתוחה, מה אכפת לך? גמרא פתוחה. הוא לא יודע מה אתה עושה, יש לך גמרא פתוחה, יפה מאוד. למה? רבותיי, אדם הולך לקופת חולים, נכון? קופת חולים, שכולכם תהיו בריאים. אבל הוא הולך להוציא לקופת חולים רק להוציא אישור מחלה, לא חולה, רק להוציא אישור. הוא לוקח כדור נגד לחץ דם, הוא שותה מים, הוא צריך לברך על המים האלה או לא? לא. למה לא? כתוב במשנה, השותה מים לצומעו, מברך שהכל נהיה מדברו. אם אתה לא צמא, אתה מברך בכל מצב, כי זה מתוק. מים, לא רק השותה מים לצומו. צריך לקחת כדור, אתה מברך או לא? אתה נמצא בקופת חולים ומלא מהקולר מים, אתה לא צמא. אבל אין דבר כזה שאתה לא מברך. לא שאתה מברך שהכל נהיה מדברו. נמצאים מסביבך 20 אנשים, לא כולם שומרי תורה ומצוות. 200 זקן עד אבו דאבי. מה רואים אותך? שותה מים בלי לברך. אז מה תגיד? ברוך מכפר בו ולא ישחית ובת שבו לך מתו השם השם אחד מהמקוראים. וואו, איזה צדיק. הוא יודע מה אתה אומר? אתה לא להגיד הושיע את עמך וברך את חטאיך וברך ונשם עד עולם. מודיע אני לפניך מלך וקם. הוא יודע מה שאתה אומר? שיהיה כמו חנה, רק שפתיה נאות. וקולה לא יישמע. למה אתה צריך להיכנס את הפה שלו? לא מברך. מ-7 באוקטובר הם לא מברכים בדתיים. מה, למה אתה נכנס לתיק הזה? אל תיכנס בפיות של אנשים, זה חילול השם. אתם רוצים דוגמה? אספר לכם דוגמה. יום עצמאות אחד נסעתי לתל אביב למסור דרשה. ל-30 שנה נסעתי למסור דרשה. אז הרכב שלי, מה שנקרא, אל תזכן, פעמים נדלק, פעמים לא נדלק, הוא לא תמיד, בעיקר בחגים, הוא לא היה לו רצון להידלק. אז הזמנתי מונית, גם אין שם חנייה, הזמנתי מונית. לקחתי מונית, לא רוצה להגיד את השם של התחנה, יכול להיות שזה בכלל לשון הרע. הזמנתי מונית, אמרתי תל אביב. בקיצור, תאריך 2, ביום עצמאות, זה תאריך 2. בקיצור, מגיע מונית, בחוץ היה מעל 35 מעלות חום, היה ברן כזה אותו יום, בן פורת יוסף. הגיע מונית בלי מזגן. בלי מזגן, אתה גם שלם פי 2 וגם חם לך ואתה מטפטף. הוא בא, אני אומר לו שלום, אני סוגר את החלון, אפשר להזיק את המזגן, הוא אומר, התקלקל המזגן. אז בשביל מה באת? אני אומר לו, אז מה, אתה רוצה? אני אלך, הוא אומר לי. עכשיו תלך, יש לי שיעור, מה, איפה תלך? בשביל מה באת? ידעת שאין לך מזגן. אתה לא רוצה, אני אלך. אמרנו, אמר, טוב, תיסע. אמרתי לפום צער האגרה. אתה יושב בחלון, חלון פתוח, בריזה כמו התנור של מאפיית ויז'ניץ. כזה חום יש לך מבפנים. השם ירחם. ואני יושב ככה, יושב עם הספר, עוזר לרוח קצת להתנפנף ככה, מהכל הצדדים, והכל בסדר. אתם מכירים, יוצאים מבני ברק, רחוב רבי עקיבא, פונים שמאלה לז'בוטינסקי, משם מגיעים עד ארלוזורוב. אחרי הבורסה, יש פנייה ימינה, ארלוזורוב. אתם מכירים? אז אתם לא הייתם אף פעם שם. הייתם, בורסת היהלומים. בטח לא קניתם שם כלום. קיצר, אתה נוסע לשם, מגיע פנייה ימינה לארלוזורוב, שם בפינה, עכשיו יש תחנת רכבת שם. שם בפינה תמיד יש שוטר. למה? מי שמנסה לגנוב את הרמזור הזה, זה 500 שקל, בן פורת יוסף. זה משפחה מתפרנסת מזה. זה אבא ושתי בנים שוטרים. נראה לי זה חוליה שם, יש שם. בקיצור, זה משהו משפחתי.
בקיצור, כולם עומדים שם כמו תת-הלך, למה יש שוטר שם, היום כבר לא צריך שוטר, יש מצלמות, היום זה כבר יותר קל. אבל יש שוטר, שנים עמד שם שוטר. בקיצור, הנהגים מאוד, המוניות מאוד אהבו את הרמזור הזה. למה? הם עושים עוד 15 שקל רק ברמזור הזה. נוסעים לאט לאט, אחד אחרי השני, הכל בסדר גמור. בקיצור, מה שקורה, אנשים באים מנסים להתאחף. כדרכם של יהודים טובים, בעזרת השם, עם ישראל, הם עם טוב, ונותנים גם להיכנס. נכנסים הכל טוב. אני יושב במונית, מונית פתוחה, בריזה, כולם מזיעים בן פורת יוסף, הנהג יש לו מגבת על הגב, כל רגע מתנגב, ואני יושב עם שכפ"ץ, וכובע על הראש בן פורת יוסף, מבצע צבאי לכל דבר, ויוצא לשם, פתאום מגיע ג'יפ עם סירה מאחורה, יש מצר, הם שרים שירים, לא משנה, שירים של שמחה, ברוך השם, ספירת העומר, אבל עדיין ספירת העומר לא היה חזק, זה לא היה רק התחלה של ספירת העומר. בקיצור, נכנסים לפני המונית שלי, נכנס ג'יפ עם נגררת של סירה, 4 יושבים שם, מוכנים ישר להיכנס לים, לא צריכים לעבור מתחת, מוכנים ישר, כמו שהם, יופי מוכנים, טוב. הנהג לא אומר שום דבר, הם באים עם הג'יפ, אתם מכירים את הג'יפ הזה, בלי אגזוזים, בן פורת יוסף, זה כלי חזק, ונכנסים, הנהג לא אומר מילה אחת, לא אומר שום דבר, מבסוט נותן לו להיכנס, המונה דופק, עוד 2 שקל, הכל טוב, בשמחה. אחרי זה מגיע מונית, מגיע רכב מיני מיינור, אתם יודעים מה זה מיני מיינור? בימבה, אני לא נכנס בתוכו, ניסיתי פעם להיכנס, נשארתי עם 2 רגליים בחוץ, אין מצב להיכנס, אין מצב, אמר לי אני אוציא את הכיסא מקדימה, תשב מאחורה, אז זה יעזור לך, אמרתי עזוב, תביא אותו אחר, אני לא נכנס לכזה דבר, אתה יוצא אחר כך בלי גב אחר כך, לא בשביל. בימבה כזה קטן, מגיע, שואל את הנהג, מדבר אתכם 30 שנה אחורה, עם חלונות פתוחים. סליחה אדוני, איפה זה רחוב שועלי שמשון? שועלי שמשון. בתל אביב? הוא אומר לו כן. דרומו! הוא מנסה הנהג לחשוב איפה זה, בינתיים המיני מיינור נכנס פנימה. עד שהנהג חושב, הופה! השתלב בתנועה. מה הגודל של מיני מיינור? כמו הספר הזה. כזה קטן. נכנס פנימה. נהג! וואו, עד שרצה לענות איפה זה שמשון, פתאום הוא רואה אותו בפנים. בתוך הכביש. מה זה הפה שלו? פתח את הפה שלו. כל ה-98 כללות של פרשת כי תבוא. לא פספס אחד. אם לא הייתי עוצר אותו, היה ממשיך גם פרחוקותיי. עצרת אותו, תגיד לי, מה אתה כועס? מה קרה אדוני? מה קרה? הוא ראית אותו? שאל איפה שואלי שמשון ונכנס פנימה. אמרת לו, מה אתה רוצה? לפניו נכנס ג'יפ ארוך, לא שאל אותך איפה שואלי שמשון. נכנס לך עם השואלים של שמשון בלי לשאול אותך איפה. מה קרה? מה אתה... אתם יודעים מה הוא ענה לי? יש לו כיפה! יש לו כיפה! נגמר העניין. אומרת המשנה במסכת אבות, אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם. אין בלי כוונה. אין בלי כוונה. אין שוגג. חיללת השם אין שוגג. מה עושים? על חטא שחטאנו לפניך ביודעין ובלא יודעים. אנחנו נאמר ביום הכיפורים. מה זה ביודעים או בלא יודעים? אנחנו לא תמיד יודעים אם עשינו חילול השם או לא עשינו חילול השם. אתה גונב רמזור, אתה גונב כביש, אתה נותן למישהו, סליחה אדוני, אתה יכול לתת לי להיכנס לפניך לתור, בבקשה תיכנס. אין שום בעיה, אתה רוצה לוותר לו להיכנס, אין שום בעיה. תצא מהתור ותעבור אחורנית. זה לא חוכמה לתת לאיזה אחד להיכנס פנימה, וכל 8 באחריך, אתה לא יכול לבטל בשביל 8 אחריך. אתה רוצה לתת לו, בבקשה אדון משה כנס, אני יוצא מההתחלה של התור. זה אתה יכול לעשות. אם אתה דוחף אותו פנימה, זה חילול השם. חילול השם זה העוון החמור ביותר שישנו בתורה. החמור ביותר שישנו בתורה. לא עוזר לו תשובה, ולא יום הכיפורים, ולא איסורים, עד יום המוות. מה זה? ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו. אם אנחנו לא מכבדים כבוד שם שמיים, אז מזה נהיה צרות נוראות. אלה הדברים. יוצא רבותיי, שהקדוש ברוך הוא לא ציטט ממרות בשם רבי מאיר. למה? שהוא למד תורה מאלישע בן אבויה. אז למה הוא לא ציטט? הוא אמר, בטח אנשים מסביב מסתכלים על זה, שרב חשוב כמו רב מאיר לומד תורה מאלישע בן אבויה. שמה? שירד מן הדרך. אמר לו רב שמואל בר שילת, אנחנו לא רואים את זה חילול השם. מה אנחנו רואים? מוציא את הרימונים וזרק את הקליפה. אנחנו לא רואים כאן חילול השם. אנחנו רואים כאן מישהו הוציא את הרימונים, זרק את הקליפה, לא רואים יותר מזה. באותו רגע שאין כאן חילול השם, אמר הקדוש ברוך הוא אשתה, עכשיו אני מצטט במרות בשמו. רבי יוחנן בן זכאי ראה את התלמידים שלו, התחיל לבכות, שואלים המפרשים, מה אתה בוכה? יש לך עבירות, תעשה תשובה עכשיו, מה התעוררת? אמר רבי יוחנן בן זכאי דבר אחד, אני לא יודע, מה העבירות שאני עשיתי
ביקשתי מחילה. מה שאני עשיתי בעולם הזה, ביקשתי סליחה. לא נשארתי חייב שום דבר. אבל מי יודע מה התלמידים למדו ממני? מי יודע מה הם למדו ממני, מה ההשפעה השלילית, איזה מעשה שאני עשיתי ועשיתי תשובה והם לא הבינו את זה ולמדו ממני, על זה יתבעו אותי בשמיים. אני לא יודע איפה מוליכים אותי, לגן עדן או לגיהנום. אלה הדברים. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נחזור בחזרה אל המנוח רבי יהודה מימרן. אם אלה הדברים בחילול השם, עד כמה הדברים בקידוש השם? אם אדם עושה מעשה, שהמעשה הזה לומדים ממנו אנשים, לומדים ממנו דרך חיים ותוכחת מוסר, מה כתוב בחז"ל? מה זה קידוש השם? אנשים רואים אותו, אומרים מה נעים מעשיו, מה מתוקנים מעשיו, אשרי אביו שילדו, אשרי אמו שילדתו, אשרי רבו שלימדו תורה, זה קידוש השם. אדם יכול לעבור את העולם הזה בלי לחלל שם שמיים פעם אחת, רק לקדש שם שמיים בכל הליכותיו, איפה שהוא היה. ברבנות הצבאית, וכשהוא היה בעבודה שלו, כשהוא עבד במחשוב, במה שהוא עשה, קידש שם שמיים. תשובות הלכתיות לכל הפונים אליו, כל מי שפנה, תשובות הלכתיות. אדם שלט, שלחו אותו, שאלו אותו שאלות. נשים בדיני טהרה, אדם שלט. כמה קידוש השם יש בדבר הזה? כמה קידש שם שמיים בכל הליכותיו? כמה אנחנו יכולים ללמוד מה אדם יכול להספיק? אדם יכול להספיק, לאחוז גם מזה וגם מזה, ולהיות ככה שולט בכל מחמני התורה. זה דבר שהוא קידוש השם שאין למעלה ממנו. אם חילול השם הוא עבירה כל כך חמורה, הקידוש השם כמה הוא דבר גדול. וזכה רבי יהודה מימרן לקדש שם שמיים בכל הליכותיו. ויהי רצון, הגמרא אומרת, אחים בהספדה דעתם קיימנה, תחמם את הלבבות כי אני אהיה שם בהספד. נותנים לנשמה לרדת לשמוע את ההספד בשעה שמדברים עליה, כך אומרת הגמרא, אחים בהספדה תחמם את הלבבות דעתם קיימנה, אני אבוא לשם. אז בוודאי כל אחד ואחד מאיתנו שצריך לדעת שהנפטר נמצא כאן, בא לשמוע, ויהי רצון שיהיה מליץ יושר על כל אלה שנמצאים כאן לפני כיסא הכבוד, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישמע לכל תפילותינו ויכתוב ויחתום את כולנו לשנים רבות נעימות וטובות, ונזכה בעזרת השם שבשנה זו הקדוש ברוך הוא יחתום אותנו, שכבר יבוא משיח צדקנו ויאמר הקדוש ברוך הוא די לכל צרותינו, ונזכה בעזרת השם כולנו לשמוח בשמחה השלמה בתחיית מתי ישראל ברחמים גדולים ובבניין בית הבחירה במהרה בימינו אמן ואמן. וחנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, בני חופץ למען צדקו, ידי תורה ויאדיר.